לפני 122 שנה, בשנת 1902, כשהסבתא של הסבא שלכם הייתה אולי, אולי רק בת שנתיים, נולד בית חולים חדש בעיר... ירושלים. היו בו רק 20 מיטות ו-40 פרות. פרות? פרות. הזמן עבר, צמחות, מאורעות, ועכשיו, הסתכלו סביב, תראו מה הצלחנו לבנות. עם דוקטור וולך ושווסטר זלמה, שהניחו את אבן היסוד לאימפריה. בתוך 122 שנה, הפכנו למרכז רפואי מהמובילים, טובי המומחים, עם צוותים תומכים, את המרכז הרפואי ממלאים. משנה לשנה גדלים ומתפתחים, וכל הזמן מצילים חיים. אז מזל טוב, שערי צדק! מזל טוב! 122 שנה, וזוהי רק ההתחלה.